אז אימוש היקרה שלי, אני רוצה לאחל לך מלא מזל טוב, שיהיה לך בריאות ואושר ושמחה ואהבה בלב, ואנחנו אוהבים אותך מאוד. הכי בעולם. הכי בעולם, אני ודור פה שרופים עלייך, על האוכל שלך. וואי, וואי, על האוכל. כל היום דור רק מדבר איתי על האוכל שלך. מה עוד? זהו, מאחלים לך עד 120, לגדל את הנכדים בנחת, ושנמשיך לבוא ולבקר ולעשות לכם כיף. אוהבים אתכם מכל הלב. טוב לסבתא רותם, יש בת 60, לא יאמן שהגיע לגיל 60. איזה יופי. הנערה מבנימינה. מזל טוב, אמא, אוהבים אותך. עד 120. אושר, בריאות, בריאות, הצלחה, נחת, אין כמוך. אילי, מה את רוצה להגיד לסבתא רותם? מעולה, אנחנו אוהבים אותך. תמשיכי להיות סבתא טובה ואוהבת. נשיקות. אמא, אנחנו אוהבים אותך הכי בעולם, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, הרבה אהבה, בריאות, מלא מלא אוכל טעים, מחכים לך כאן מעמק יזרעאל. רותם, אין עלייך, שיהיה לך המון מזל טוב, רק בריאות, הכי חשוב בעולם, תמשיך להיות מצחיקה ואנחנו מתים עלייך. אין עלייך בעולם. אוהבים אותך, ממו. אז אני אקרב פשוט, אני אעשה זום. יופי, מוכנים? 3, 4, וקדימה. גולי, למי יש יום הולדת היום? נכון, ומה אתה רוצה שנאחל לה? מה? מזל טוב. ועוגה, נכון. מזל טוב לסבתא רותם היקרה. מאחלים לך המון בריאות, נחת, אושר. שמחה, אהבה, תמשיכי להיות כמו שאת. תודה רבה על כל מה שאת עושה בשבילנו, אנחנו הכי מעריכים ומוקירים בעולם. אין כמוך. אוהבים אותך. את האמא והסבתא הכי טובה בעולם. תודה רבה. גולי, תגיד מזל טוב. יופי. ני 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 ני